פרק ג' פסוק ב', דיברנו על חשיבות העבודה בארץ ישראל. החתם סופר אומר, לא רק עבודת הקרקע, בהתחלה הוא מנסה להבין שזה רק אמור על עבודת הקרקע, יישוב הארץ, הכוונה זריעה, נטייה וכדומה, כמו שכתוב, כי תבואו אל הארץ ונטעתם ציווה, כאילו ציווה הקדוש ברוך הוא לטוע מטעים. חז"ל אומרים שכאילו מרומז כאן, שאתה בא לארץ ישראל, תיישב את ארץ ישראל, תטע מטעים, כאילו זה מה שכתוב פה. אז הוא לומד, חתם הספר אחר כך אומר, גם מצד הסברה, שזה לאו דווקא עבודת הקרקע, אלא כל העבודות שצריך לקיום. סנדלר, בנאי, הכל. כי אחרת זה לא יישוב. אומר, אמנם אפשר להביא מחוץ לארץ אנשים, זה מה שקורה היום, כמו שכתוב. ובנו בני נכר חומתייך, ובני נכר קורמים ועיקרים. זה מה שרואה בדיוק, בבנייה עובדים בעיקר גויים, ובמטעים עובדים התאילנדים. זה הרומאים, הרומנים והסינים עובדים גם ערבים מאוד בונים, והמטעים ערבים ותאילנדים. אז לכאורה זה לא מסתדר בדיוק ככה, כי בתנ"ך כתוב שלעתיד לבוא, וזה מה שאמר רב שמעון בר יוחאי, שאם ישראל זוכים, אז עושים את זה אחרים. אם לא, אנחנו צריכים לעשות את עבודת האחרים. אז השאלה איפה אנחנו נמצאים היום, באיזה תקופה. התקופה שלנו, מה היא? היא תקופה שכבר זכינו לראות איך שכבר בני נכר עובדים אצלנו, שזה העבודה הנכרים עושים את העבודות האלה, כמו שכתוב ממש, רואים כמו שישעיהו אומר, בני נכר יקרחם וקרומכם, או שזה עדיין צריך יותר לפתח את עבודת הכפיים שלנו, כדי שלא נהיה תלויים בהם, אבל אני רואה שמשמיים זה ככה מסתובב. אפילו בזמן מלחמת יום כיפור, לפני 41 שנה, לפני 41 שנה שזה היה, אז מי כולם היו מגויסים, אז מי עבד? הערבים עבדו. אז חשבתי, הנה, מתקיים הפסוק של ישעיהו. אותם הערבים ששונאים אותנו, הם למעשה מילאו את העבודה ש... היה צריך למלות אותה, את עבודת היום-יום שהיה צריך למלות, שהמגויסים היו בחזית. אבל פה השאלה, כאן לא היה גויים שיעבדו בשבילנו, אז באמת הוא יעזור את גאון הסורים בלילה. זה מה שרבי שמואל אומר, כתוב אספת דגניך, שאתה צריך לאסוף את הדגן בעצמך. אבל לעתיד לבוא, ברור שככה יהיה, כי כך כתוב בתנ״ך. זאת אומרת, השאלה האמיתית היא אם זה אידיאל היום. אני לא יודע אם אתם יודעים את המציאות מה שהיה כשהציונות באה לארץ. היה חרם, הם עשו חרם על עבודה ערבית. הם רצו שכל העבודה תהיה עבודת כפיים יהודית. והיום הם הכי הרבה משתמשים בערבים. הציונות באה עם מטרה, עבודה עברית. העבודה חייבת להיות, ומי שלא היה, גדולי ישראל היו צריכים להתערב בזה, כי החרדים עשו עבודה עם ערבים, זה היה פועלים רגילים, פועלי הבניין, אני זוכר את הסטטים, הכל היה בידי ערבים כמעט. ואז הם עשו חרם על אלה שמעבידים ערבים. מה זה חרם בלשון ציוני? מה זה חרם? שלא לקנות אצלו, ועשו שביתות מסביב. לא נתנו לפועלים להגיע. ממש נלחמו נגד עבודה גויית. בסופו של דבר, מה קורה לקיבוצים? מיד מלחמת ששת הימים הם מעסיקים ערבים. אם הערבים עשו צרות, הביאו רומנים, רומנים, סינים, תאילנדים, תראה בשדות, פיליפינים. כתוב, היו מלכים אמנייך, שהגויים יטפלו בנו. הפיליפינים, את הבסקנים, בנכים, מי מטפל היום? גויים, בדרך כלל, מביאים פינלנדים לטפל בהם.
זה עוד דבר שנשבר. הם לא מסתכלים בתנ״ך. כשאני ראיתי את העובדים הזרים האלה, אמרתי, או, זה מתקיים מה שהתנ״ך אומר. אז זה בעיה, הם נשארים פה, מה? מתחתנים, ילדים לילדים, אותו פועלים פה, זה כבר זה בעיה גדולה. טוב, זה בגלל שזה מתחתנים עם החילונים, עם שומרי התורה, אין להם את הבעיה הזאת. היה מלחמה, החרדים שלא כל כך עבדו בעבודת כפיים, עבדו, את הביצה של בית ישראל, את ישיבת מיר, הייתה ביצה גדולה, מי ייבש אותה? החרדים ייבשו אותה. לחדרה הם באו החרדים לייבש את הביצות. אחר כך באו הסוציאליסטים הרוסים והם עשו חרם על מי שלוקח, גם השמירה הייתה בידי ערבים, זה גם היה בעיה גדולה. השמירה הייתה גם בידי ערבים. השמירה עצמה, זה כאילו נתנו לחתול לשמור את השמנת, במידת מה. עם נשק. שמירה עם נשק, כן. נגד המשתוללים, זה לא היה עוד כל כך מלחמה בין הישראלים לבין הערבים. היה רק בין פורים, בין ליסטים, גנבים סתם, בדואים שגנבים. אז היום הם מסתפקים גם בשמירה כזאת. אמנם, תלמידי הגר"א לא הסתפקו בזה, הם עשו משמר יהודי. הגוורדיה, הצבא שלהם, היה להם, קשה לקרוא לזה צבא, היה להם יחידה צבאית, שבזה הם הגנו על עצמם. חיים פינלנדר מביא שבלעדם אי אפשר היה להתקיים פה, בלי הגוורדיה. החבורה הזאת, ושם היו גדולי ישראל, הרבנים היו לוחמים. זה כמה זה היה זאת הגוורדיה? אמרתי, אל תשאל אותי שיש פרטים. לא יודע. רק אני יכול לצטט מה שכתוב. כתוב שבלעדם היה קשה, לא היה אפשר להתקיים פה. איפה זה כתוב? בהקדמה לספר כל התור של הרב חיים פרידלנדר וגם בתולדות היישוב היהודי של תלמידי הגר"א. תולדות היישוב? אני לא זוכר את השם של הספר. תלמידי הגר"א דורש, האם אולי זה בדורש ציון, יש כמה ספרים שנכתבו. תלמידי הגר"א כתוב שם. שבלי הגוורדיה אי אפשר היה להם להתקיים פה. כזה, חלק צבאי, כאילו, עם נשק ש... עם נשק, והם התקיפו את הערבים, הם הרגו את את הפורים. זה מתי? לפני 200 שנה. זה עכשיו, בזמן בזמננו. לא, הם היו, כשבאו לפני 150 שנה בערך זה היה. הם באו לפני, זאת אומרת, עיקר העלייה שלהם הייתה לפני 170 וכמה שנים שהם באו. אבל אחר כך זה היה פשוט, היו פורעים, כל מיני גזלנים. היו גזלנים, קבוצות שחיו על שוד, ערבים שחיו על שוד. והם נלחמו נגדם, פשוט. פה בסביבות ירושלים, הם ירדו בלילה וחיסלו אותם, את השודדים. ירו בהם, הרגו אותם. הם הבריחו אותם מכאן. פשוט לחמנו נגדם. כמה פעמים... לפני 150 שנה. משהו כזה, אני לא... זה השערה שלי, אני לא זוכר, לא יכול לתת לך את הדברים המדויקים. אני רק יכול לומר מה שאני משער בערך, זה היה ככה. השודדים, מי היה ערבים? ערבים. פעם דרוזים היו שודדים בארץ, היו קבוצות, כל מיני צורות של... פה לא היה השלטון המרכזי, זה היה מדבר. גם מבחינה ביטחונית זה היה מדבר. אז קבוצות התפרנסו על השוד. היו תופסים יהודי, מפשיטים אותו ערום, והיו אומרים, האלוקים זימן לנו אוצר, כמו שכתוב בתנ״ך, ממש פסוק יש בתנ״ך הזה. ב-1948
ביחזקאל יש פסוק מעניין על זה. פשוט, הם היו, מעניין מאוד, הם היו תופסים אותו, מפשיטים אותו, אומרים, אלוקים יזמן לנו אוצר, היו מורידים את כל הבגדים. ביחזקאל יש איזה פסוק מיוחד. כשקראתי את הפסוק וזה נזכרתי בעובדה, ממש כפר, זה ריגש אותי, איך שהם פשוט ביצעו מה שכתוב ביחזקאל. כל אכליו לא ישב, זאת אומרת, אמרו, אך, כאילו זה מתנה מאלוקים, הרשעים האלה. זה בשם, והם עוד נקראים דתיים. הם קוראים לעצמם מוסלמים. מוסלמים, אתה יודע מה זה מוסלמים? כן, מוכן לדמר. מוסלים זה מי שמוסר נפשו לקהל לאלוקים. כן. הם עוד נקראים מוסלמים. טוב, אז סיימנו פה את הפסוק ב' של מה שדיברנו על זה עכשיו. ורחצת וסחת ושם צבלותייך עלייך. רחצת, מה זה רחצת? רחיצה לא מסתבר, רק נהיית נראה. מה זה רחץ? רש"י לומד מטינוף עבודת כוכבים שלך. אף על פי שהייתה גיורת, אבל לדבר כזה, דבר כל כך לא הגיוני שזה יצליח, צריכים להיות במדרגה של קדושה, שכל שריד של השפעה מהעבר שלה צריך למחוק. ככה, זה אני חושב שזה כוונת רש"י. אבל בלעדי רש"י הייתי אומר, רחץ פשוט תתבלי. היא הולכת כאן, להתייחד איתו. אם היא נידה, אסור לא להתייחד. זה איסור דאורייתא. להתייחד עם נידה. וגם היא רצתה שיאבם אותה. היא חשבה שהיא כמצוות איבום בה. כבר, מיידית. אז ודאי שרחץ זה תלכי למקווה. תתבלי. היא הייתה צריכה לספור נקיים, אינני יודע מה היה כאן בדיוק, איך היא סידרה את זה, את הנושא הזה. היא אמרה לה מיד תתרחצי ועכשיו תלכי, או שהיא אמרה לה את זה כמה מקודם. תתרחצי ותסוכי גם, שתהי סחת ושם סמלותייך עלייך. מה זה הבגדים? סמלותייך. סמלותייך המיוחדים. התרגום מתרגם תכשיטים. אינני יודע למה שמאלו זה נקרא תכשיטים, אבל סמלותייך פשוט הטובות. היא הייתה לא בבגדי עבודה, תרדי, אלא בבגדים חשובים. וירה ושם, כתוב כך, ואתה רואה את הקריב הכתיב כל הזמן. ושמתי ושמת, שמת. הקריא זה שמת, והכתיב זה שמתי. למה? זאת אומרת, תדעי לך. אני הולכת איתך. אז לקרוא, מה? לקרוא מה שכתוב בשחור. ושמת. ושמת. את. אבל הכתיב זה שמתי, אני אשים. נעמי אומרת, אני אשים. מה הפירוש? זאת אומרת, אני אלווה אותך על כל צעד ושעל. הזכות שלי אלווה אותך על כל צעד ושעל. זה לא פשוט. איך... כמו שרבקה אומרת ליעקב, עליי קללתך בני, גם פה היא בדיוק זאת אותו מעמד, היא נכנסת לסכנה גדולה שבה זה כלל אותה. לכן דוד כשהיה קם בחצות הלילה היה אומר תודה לקדוש ברוך הוא. בכל התנ"ך יש כזה, בכל התנ"ך קריא וכתיב זה... לא, כן, אבל פה יש הדגשה. תראה כמה פעמים זה כתוב. כתוב ושמת סמלותייך וירדתי ושכבתי, שלוש פעמים כתוב פה. רגע. החומש, משה רבינו ראה, יש שחור, יש לבן, הוא שמע את הכל הקדוש ברוך הוא, אז הוא קיבל בדיוק מה גם קריא וגם כתיב. מה? גם קריא וגם כתיב. כן, זה חומש. עכשיו... גם בתנ"ך אותו דבר. בנ"ך. מי שכתב... זה לא יש שחור, יש לבן, זה רוח הקודש כתבו. ברוח הקודש קיבלו שצריך את שני הדברים לכתוב. אותו רוח הקודש שנתן את הדוגמה לכתוב, אז הוא אמר איך לכתוב. אז שלוש פעמים כתוב עליה והכוונה על רות. למה? זה בא לומר לנו כמו שרבקה אומרת ליעקב, עליי כלילתך בני. יעקב אומר, עליי ימושני אבי והבאתי עליי קללה ולא ברכה. זאת אומרת, לא. גם פה בדיוק ככה.
דוד המלך אומר, אני מודה לך על הקדוש ברוך הוא, שבאותו לילה שבאה רות, לא קילל אותה, אלא קירב אותה, כי זה נגד כל היגיון. תאר לך שאדם רב גדול, פתאום אישה שוכבת לידו, מה הוא היה עושה? צועק עליה, תסתלקי מפה מיידי. מה את עושה כאן חוצפנית? טוב, בועז היה לו כנראה רוח הקודש, הבין שזה לא פשוט. הוא הבין את המשמעות האמיתית שלה, זה מסירות נפש נוראה. אפשר לפרש את זה שזה חוצפה נוראה, ואפשר לפרש את זה מסירות נפש נוראה. היא מסכימה ל... עם ישראל הכיר את זה, חג חרמון כתמר. נזכרו בסיפור של תמר. בהיסטוריה יש לנו כמה אנשים כאלה, אני לא יודע איך לפרש את זה. כך זה הולך ההיסטוריה. יש לנו... זה מתחיל עם... יש שם, תלות, תמר, יש פטיפן, אמא של דוד, אמא, וגם אמא של דוד. אסנת גם כן זרקה עליו את התכשיט, אתה מכיר את הסיפור. תכשיט, מה? יוסף הלך, וכשהעביר אותו בחוצות מצרים, אז כל הבנות רצו לראות אותו, היה יפה מאוד. כן. אסנת זרקה את עליו את הקמיה של יעקב כתב עליו. עליה, זה לא סיפרתי לך, יש קמיה. מתי שהביא אותו יוסף? אני לא מבין מה שהיה בהיסטוריה, כתוב לנו במדרשים דברים מוזרים מאוד. יעקב שילח אותה למצרים ושם עליה קמיה שהיא בת דינה. כשיוסף עבר שם, בנות צעדה לשור, מה שכתוב בפרשת ויחי, בנות צעדה לשור, בנות כולם הלכו לראות אותו, היא גם יצאה לקראתו, לקחה את התכשיט שלה וזרקה לו בפנים, ואז הוא ראה את התכשיט, הבין שזה יעקב, שזה בת נכדה של יעקב, לקח אותה. עוד פעם. אסנת זה בת? בת של דינה. בת של דינה. גם כן, שכחתי את זה להזכיר. וגם את אמא של דוד. איך אפשר להתחתן זה... מה? איך אפשר להתחתן? אז יוסף מתחתן עם בת... עם האחיינית. עם האחיינית שלו. מותר להתחתן עם האחיינית, רק הפוך, עם דודה עשו. פה יש יוזמה, גם פה יוזמה, וגם יוזמה של אמא של דוד, אם אתה מכיר את הסיפור. שישאר פחד שהוא רצה לקחת את השפחה שלו. השפחה סיפרה לאמא של דוד את הסיפור הזה, נכנסה במקום השפחה, הוא חשב ששפחה נכנסה. כשדוד נולד, הרי רואים בתנ"ך דבר מוזר מאוד, הוא לא הביא אותו בכלל לפני שמואל. שם אותו במדבר. חשבו שהוא בכלל לא מהמשפחה. עד ששמואל בא וגילה להם את זה. עד הסיפור הוא מעניין מאוד, גם שמה היא לקחה יוזמה, אמא של דוד. אינני יודע להסביר את זה, אבל זה מעניין מאוד. היוזמה, אז יש לנו כאן כמה הזכרנו, בנות לוט, תמר, רות, אמא של דוד, פוטיפר, אשת פוטיפר, ואשת פוטיפר. יש לנו שש נשים שעשו כל מיני יוזמות. ואסנת, רגע, אז... כמה ספרנו? לא, תמר, אש פטיפר, אסנת, רות ואימא של דוד. ובנות לוט. לוט, עכשיו זה כאן לוט. לוט, תמר, פטיפר, אסנת, רות ואימא של דוד. אסנת, רות ואימא של דוד, שש. מה בדיוק סיפור אימא של דוד, מה היה? שזה אותו... הוא רצה לקחת שפחה, לעבר את שפחתו, בגלל שהוא פחד שהוא... מואבי, ועשו לו, רוצה שיהיה לו בנים כשרים, אז הוא לקח את השפחה ועשה תנאי שמה, והשפחה סיפרה לאמא של דוד שהוא רוצה אותה, אז היא נכנסה במקומו. אמא של דוד נכנסה ותברה ממנו, מישי. אז למה הוא רצה? למה הוא פחד במה? שאולי הוא אסור לו להתחתן עם יהודיה, רק עם גיורת מותר לו, אז הוא רצה לשחרר את השפחה. שחרר את השפחה שלו כדי שיוכל להתחתן איתה. היה שם הסיפור שלהם, לא משנה כרגע. הסיפור רק מעניין שזה עוד פעם. גם אמא של דוד נכנסה. גם אמא של דוד נכנסה להיריון, ולכן לא הבינו איך דוד נולד. היא נכנסה במקום השפחה, לחדר. אז
זה שש נשים, זה לא, זה מוכרח להיות שזה משהו אמיתי, זה לא חד פעמי משהו, אלא זה מהלך אלוקי שאני לא מבין אותו. היוזמה, יש יוזמות כאלה בהיסטוריה קצת, אני שכחתי איזה רבנית הציעה לאיזה רב, אלמנה הייתה והציעה לאיזה רב גדול שהשתפתן איתה, תמיד באה יוזמה מהאיש לאישה. היא אומרת, מי מחזר אחרי עבדתו? האיש מחזר אחרי עבדתו, האיש מחזר אחרי אישה. כי כך איש אישה, האיש לוקח. הגמרא בקידושין אומרת. אבל לפעמים רואים בהיסטוריה שהייתה יוזמה מצד נשים. וזה היו נשים גדולות בדרך כלל. אמנם אשת פוטיפר הייתה מנובלת, אבל חז"ל אומרים שכוונתה הייתה לשם שמיים, אז היא זכתה שלפחות הבת שלה המאומצת תזכה. וגם הבת המאומצת שלה, גם היא דאגה במידת מה, זרקה לו בפנים את הקמע ששם לה בצוואר. וגם חוצפה מסוימת. פעם יעקב נתן קמה ליוסף? לא ליוסף, לאסנת. לאסנת? שלח אותה למצרים עם הקמה. אני לא מבין איך הוא שלח אותה למצרים, לא יודע מה היה שם. אבל הוא שם לה קמה, ואת הקמה הזה היא זרקה ליוסף עליו. הקמה היא הדמות של יעקב? שהיה כתוב שם שהיא בת של דינה, שידעו מי היא. Mm-hmm. את הקמה הזה היא זרקה ליוסף. יוסף ראה, הבין שזה בת של דינה. פתאום הוא קיבל את הקמה, הוא ראה את הכתב של אבא שלו. אז הוא הסתכל מי זאת. ולקח אותה. הדברים האלה הם בשבילי חידה, אבל כיוון שזה קרה שש פעמים דבר כזה, זה ממש, במיוחד מה שכתוב של עתיד לבוא, נקבה תסובב גבר. גם היום ככה זה, הבנות, במידת מה הם סוחרות את הבנים ללמוד. הבנות מחפשות את הלמדן, את מי שלומד. זה מציל את עם ישראל היום. יש פה משהו שאני לא יודע להסביר אותו, אבל אני מרגיש שיש פה משהו שכדאי לשים לב אליו ולנסות לפענח מה הקדוש ברוך הוא סידר בבריאה שלו. את המציאות הזאת. שאישה שלוקחת בעל לשם שמיים, יש גם כן במידת מה זה, גם כן שלום ציון המלכה הוציאה את בעלה מבית סוהר. היא הייתה אשתו של יהודה, חשמונאי, עומד לבנים. היא הוציאה את ילדה מבית סוהר, והתחתנה איתו כדי שייבם אותה. הוא היה אח של יהודה, החשמונאי, שייבם אותה. היא הוציאה אותו והיא עשתה אותו למלך. גם שם הייתה יוזמה משלה, היא עשתה גדולות ונצורות לנו, שמעון בן שטח היה אחיה. גם שם היה יוזמה של אישה. אבל שם פשוט היא רצתה להיפטר מבעיה, היא צריכה ייבום, אז היא הוציאה אותו, הוא היה בבית סוהר, כי שם בתחרות של האחים, פעם אם אתה יודע, בעולם הקדמון היו הורגים את כל האחים, שלא ידרשו את הזכות על המלוכה. שלא יבואו בדרישות. הוא לא דרג אותו, אלא שם אותו בצוהר. שלא יוכל לדרוש את המלוכה. אז כשהוא מת, היא הוציאה אותו בצוהר ולקחה אותו. היא נהייתה מלכה. והיא לקחה אותו. אחרי שהוא מת, היא המשיכה להיות מלכה לבד. שלום ציון המלכה. זה היה השנים הכי יפות של בית שני, כשהיא הייתה מלכה לבד, אחרי מות בעלה ירא. גם שם אתה רואה יוזמה של אישה. אינני מבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעניינים האלה, אבל אני מרגיש שיש כאן משהו שראוי לתשומת לב, זהו. גם פה, רות זה טוב.
הגאולה, לדעתי הגאולה באה עם האישה, בית יעקב. אני זוכר איך היהדות הייתה נראית לפני כן. הם שינו את פני הדור, ואתם הצעירים לא יודעים את זה. הם שינו את פני הדור, הם חיפשו תמיד את הבחור, הלמדן, את הירי שמיים. היה לזה גם אינטרס פשוט. הבחורים הלא כך דתיים, אי אפשר לסמוך עליהם כל כך. הם רצו שיהיה להם בעל שלהם, שלא מסתכל על אנשים אחרות. היה גם שלא לשם שמיים בעניין הזה. אבל זה הציל אותנו, לא משנה. הן היו מוכנות להקריב, והן מוכנות היום גם להקריב. תסתכל טוב מה שקורה, זה... אני לא יודע אם העולם יכול להבין מה שקורה אצלנו. נשים עובדות בפרך כדי שהבעל ילמד. לא. הבעל רוצה לצאת לעבודה, הן לא נותנות לו. זה מה שהפוך מה שהיה פעם. פעם בעל שלא הביא פרנסה הביתה, לא היה לה קשה להשיג שידור, היה מאוד קשה לא להשיג שידור. אז כאן, נשים לב, אז יש כאן סיכון גדול מאוד, אז היא אומרת לה, רח, שמתי סמלותייך, ירדתי, אל תדעי לך, כל מה שאת עושה זה אני נכנסת עם סוד. כנראה שנעמי היה רוח הקודש, היא יכלה לומר דברים כאלה. עליי, כמו שרבקה אומרת ליעקב, עליי כלידך בני אומר, שם אומר התרגום, עליי תמם ברוח הקודש. תרגם מתרגם, מה זאת עליי, אני יכולה סתם לקבל? ואת קיבלת ברוח הקודש הזה שלא יהיה לך כללה. גם פה אני מרגיש שהיא איזה כוח רוחני, שאני לא יודע מאיפה היא לקחה אותו. אם זה מצד רוח הקודש, הרי היא לא נמנית בתנא נביאות. אבל, טוב. ורחץ וסחת ושמת סמלותייך. אז מה זה סמלותייך? רש"י אומר בגדים של שבת. לדעתי אפשר להמשיך אותו רעיון שרש"י אומר, רחץ מטינוף עבודות כוכבים, שם סמלותייך, זה הכוונה המעשים הטובים שלך. תחפשי את הזכויות שיש לך. כמו שכתוב, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אני לוקח את הפסוק כמו שכתוב, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. עכשיו המידות, רואים שמשל, בגדים זה, גם פה הייתי אומר, שסמלותייך זה מאותו רעיון של הבגדים שם. ושם סמלותייך וירד את הגורן. הגורן. המילה הגורן מעניינת אותי. יש ב... רגע, המילה הגורן כאן, איפה התנ"ך? התנ"ך כאן. עכשיו, תן לי רגע תנ"ך, שם יש מאחוריך, אני חושב, מאחוריך אני אקח את התנ"כים. אינם התנ"כים. יש לך גם תנ"ך שם, אין לך... אני רוצה להראות לך במיכה, אני חושב, אולי זה... אני... תעשה את החשבון, מה זה הגורן? אתה יודע כמה זה? לא, זה 258. מה, מיכה? מיכה פרק ד', אני אסתכל. כתוב כך, פסוק בפרק ד', נתחיל כאן. ואתה מגדל עדר, אופל בת ציון עדיך תהתה באה הממשלה הראשונה, ממלכת יפת. פסוק ח'. פסוק? ח'. אתה מגדל עדר, אופל בת ציון עדיך תהתה באה הממשלה הראשונה, ממלכת יפת. אופל...
אומר המלבין, המלבין אומר ככה, פה שתהיה, לפני המשיח תהיה ממלכה קטנה כאן, בארץ ישראל. זה חשוב מאוד לשים את הנקודה הזאת. מה יהיה? כמו בזמן השופטים, בלי מלך, בלי... עוד לפני המשיח תהיה כאן מדינה. כך יוצא מהמלבין, המלבין, כך לומד את הפסוק כאן. ממלכת, תבוא ממלכת לבת ירושלים. עכשיו, המשך. חולי וגוחי בציון כיולדה, כי אתה תצא מקריה ושכן בשדה, ובאת עד בבל ושם תנצלי, שם יגלך השם יקרב בבית. זאת אומרת, יש גלות בבל. חולי וגוחי וגחי. אתה נצפה לך גויים רבים, האומרים תכנף ותכז בציון עיניים, והם לא ידעו מחשבות השם, ולא הבין לצאתו, כי קיבצם כאמיר גורנה, לגורן, הכניס אותם לגורן. למה אני מסתכל על הפסוק הזה? כי יש פה, תסתכל כאן מה שכתוב. אתה מגדל עדר. פסוק ח', מגדל עדר. תפתח את הבראשית וישלח. הקבר אחר. העדר שם השם חבינו שם עשה. מה? על הבר. לא, תפתח. תפתח וישלח. כשבקבורת רחל, בקבר רחל, כתוב שיעקב קובר את רחל. אז יש שם דבר מוזר. מוזר, לא כתוב מה, רק אתה גם יונתן מסביר. הוא ישמע איזה... אני אתק את זה. כאן, עוד שנייה. אני אמצא את זה. דף 41. ותמת רחל, ותקבר בדרך אפרת ההיא בית לחם. ויצר יעקב מצבה על קבורתה, עם מצבת קבורת רחל עד היום. איזה פסוק זה? פסוק ח', יוטט. יוטט. ותמת רחל, ותקבר בדרך אפרת ההיא בית לחם. ויצר יעקב מצבה על קבורתה, עם מצבת קבורת רחל עד היום. וישא ישראל ויתר עליו מעל המגדל עליון. מה הפסוק הזה אומר לנו? וישא ישראל ויתר עליו מעל... פסוק ח'? למד ב' למד ב' בימין ולמד ה' בשמאל. למד ב' זה פרק ופסוק? לא, למד ב' זה ימין, זה לא הפרק. זה פרק חלוקה יהודית. החלוקה הרגילה זה למד ה'. חלוקה של הגויים. למד ה' בצד שמאל. עמוד מ"א, יש לך עמוד מ"א? למד וישלח. עמוד מ"א, יש לך מ"א? למד ה, למד ג, פסוק? י"ט תקרא. ואתה אמרת? י"ט. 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 ואתה אמרת? ואתה אמרת רחל, ותקבר בדרך. אפרת היא בית לחם. היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה. יעקב מצבה על קבורתה. למה? אומרים חז"ל כדי שהיהודים שהולכים לגולה יעברו על קבורתה ותצא להתפלל, כמו שכתוב בירמיהו. כתוב בירמיהו, רחל מבכה על בניה, כן אינו. עד היום. עד היום. וישא ישראל ויתר. ועלו מילה לבגלל עדר. מה כתוב שם? הפסוק הזה פסוק מאוד מוזר. מה כתוב? לא, אנחנו רואים איזה שום משמעות. ישראל וידר הלא, אנחנו מה שלום ועשה, גבר עדר. מה כתוב פה? מה המשמעות של הפסוק הזה? אומר יונתן, מקום ששם עתיד יתגלה מלך המשיח. אז אני למדתי שיונתן מפרש, מה הייתה נחמה שלו? שקבר רחל נמצא בדרך ושם יעברו והיא תתפלל עליהם. והגאולה תבוא בגללה, אז ממילא... זה נחמה שלו, שקבר רחל בדרך, כמו שאומר רש"י בפרשת ויחי, שעל פי הדיבור קברתי אותה שם. וזאת הייתה נחמה שלו, ששם יתגלה מלך המשיח. וגורנה, גורן. אז שים לב, כמה גימטרי גורן? גימור ריש. גימור... 200. בלי ואב, כתוב פה גורן בלי ואב. הגורן. 203, נו. והי, 258. הר חומה, בלי ו. אותו דבר, 258. וזה על יד קבר רחל. ושם היה נקודה מעניינת, שם
פעם ראשונה שיעזנו פנים נגד האומות. האומות התנגדו מאוד לבניין החומה, השכונה הזאת, ובנינו את החומה, את השכונה הזאת. כי זה מסמל גם הר וגם חומה, שני סיבות לא לעלות לארץ. מעפילים כתוב, יעפילו לעלות הערה, וכשגלינו בבבל, השביע הקדוש ברוך הוא אותנו שלא נעלה בחומה. ואת שני הדברים האלה קראו לשכונה הזאת, ועשינו אותה והצלחנו. השכונה מאוד יפה, הייתי, במיוחד נסעתי פעם אחת לראות את השכונה. שכונה גדולה ויפה. לראות את השכונה. פשוט נסעתי מיוחד, עליתי לאוטובוס שנוסע מכאן לכר חומה, לראות את החומה, לראות את השכונה, מה הכוונה. פתאום אני רואה שכונה יפה, גדולה, ענקית, ברוך השם, וזה בנינו נגד כל אומות העולם. והגמרא אומרת שכשהציפור הזאת, הרחמה, יורדת לארץ ומצפצפת, שורקת, שרק רק, זה סימן למשיח. אני מקשר את זה לעניין הזה שלכאורה, מה שפה, פעם ראשונה שצפצפנו על אומות העולם, וזה מראה שאנחנו כבר משתחררים מהתלות באומות העולם. לכן הגורן, הגורן כאן, הגורן פה זה הרי בית לחם, אולי הגורן שם זה היה. זה כבר נראה הזוי קצת, אבל מה אני יכול לעשות? בגמרא, הגמרא מדברת שם בצורה מאוד מוזרה, שהציפור הרחמה יורדת לארץ ושורקת, זה סימן שרק רק, זה סימן של הגאולה. יורדת על הארץ. הציפור הרחם, שזה בפרשת ראה כתוב הרחמה, הרחמה, פשוט הרחמה מה זה? הרחומה, נכון? בלי בר, זה הרחומה בדיוק. וגם, אם אתה הופך את סדר האותיות, מה אתה מקבל? החמורה. חמור של משיח. חמור כל הזמן, איפה שכתוב בתורה חמור, קשור למשיח בסופו של דבר. כל מקום שמצאתי בתנ"ך, כמעט כל מקום יכולתי להצביע שזה קשור למשיח. אז אני חושב שפה הסיפור הזה, פה כאילו נשרש היסוד של ירד את הגורן. לא, גם המפרשים מדברים הלאה. זאת אומרת, פה, על הגאולה הם מזכירים פה. מה שהוא אומר לה, זה לא סתם מה שאני אומר, שזה סתם איזה... כתוב פה, ליני הלילה. אומרים חזר, מה זה ליני הלילה? ליני הלילה זה הגלות. והיה בבוקר, אם יגלך טוב, אם תהיה גאולה. שפה מרומז, לינת הגלות עם הגאולה. היא רמזה לו בשמה כי גואל אתה שידע ברוך הקודש שהגואל עתיד לצאת ממנה, והראוי שיהיה בועז סיבה לגאולה. ובגלל שהוא היה מלאכים בין היצור ומחוקק בין הרגליו, כי הוא היה ראש הסנהדרין. ועל זה השיב לבועז כי יש גואל קרוב ממני. הוא, כי איננו הרוד בגאולת אחשוורוש, איש יהודי שמיני, אבי משבט יהודה ומשבט בנימין. למה? ועכשיו דווקא. צריך להיות מרחל גם. בועז היה רק מאב. כתוב באפרתה, אני רוצה להגיד שאולי הם היו מפרטים, הם היו רואים יותר לגאולה. לכן, אבל טוב, לא רצה, נשאר עליו אפרטים. מבואג בזוהר, לנפש מחלון היה נחלון, הוא היה משבט אפרים. לכן כתוב שם מה שקראתי. אתה בית לחם אפרתה. הוא רוצה להגיד שאפרתה בגלל אפרים. כי משיח בן יוסף זה דרך באפרים, משיח בן אפרים זה נקרא במקום אחר. אז פה כתוב סוד הגאולה. כל הסיפור הזה, מה שכאן ירדו לגורן, היה כל הסיפור הזה, מה שאני מרגיש כאילו בא לידי ביטוי שם, בהר חומה, אם כי אני לא חושב שהאנשים שמו לב לדברים הללו, שזה כל כך חשוב,
אבל שם כתוב במפורש בגמרא דברים מוזרים מאוד. בגמרא בחולין ס"ג, כתוב שם גם הקהת זה הקוק. מי שבא להפריע לבנות את השכונה היה שר החוץ הבריטי רובין קוק. רובין זה ציפור וקוק קוראים לו. בדיוק כמו שהגמרא שם אומרת, שציפור קוק, כתוב על יד הרחומה, הרחמה. לכן אני חושב שכאן כתוב סוד גדול. אפשר להגיד שאני מספר לכם דברים הזויים, אבל אני מסתכל את כל הפסוקים, זה לא ייתכן. עכשיו כתוב מפורש הגורנה, וגם כתוב שם מגדל עדר, ואתה מדבר שזה מקום של המשיח, וכפה אפרתה. אני מאוד לא יכול להתעלם מכל הדברים האלה. למה צריך לספר לנו כאן הגורן, ירד לאזור הגורן, כן. הגורן, ולא לגורן. ירדת לגורן, הגורן. מה זה, לכן אני רוצה להגיד, אם היה כתוב כמו שרגיל לכתוב, היה צריך להיות לגורן. פה כתוב הגורן, ירדת הגורן. הגורן זה יוצא החומה בגימטריה. אם היה כתוב לגורן, לא היה יוצא הגימטריה. ככה אני מאמין שיש כאן רמז למה שקרה בדורנו. בגלל שראיתי שם גם את השם, רובין זה ציפור, אדום חזה, זה שם של ציפור. והוא, שם כתוב שקוק, הציפור קוק, שם מה כתוב. הלאה. אז וירד את הגורן, אל תיבדי לאיש עד כלתו לאכול ולשתות. לאכול ולשתות. מה זה לאכול ולשתות? מה העניין של לאכול ולשתות? אז אחד מהפרשים מסביר על דרך הטבע. צריך לצמצם בנס. כשאדם עצבני, אז יותר קל לו להיכשל בכעס, אבל כשאדם רגוע והוא אכל ושותה, אז הוא במצב יותר נפשי ממנו. אבל אני מאמין שכתוב פה הרבה יותר, ואני עדיין לא יודע מה כתוב פה בדיוק. באכילה ושתייה. כנראה את ההמשך, כן. ויהי בשחור ידעת את המקום אשר ישכב שם, ובאת וגלית מרגלותיו, ושכבת ויגיד לך את אשר תעשי. לא רק כתוב שתעשי, אלא תעשין. למה תעשין? זה גם כן מעניין, הלשון כאן תעשין. זאת אומרת, תעשין. אני לא יודע מה, למה איננון, משמע של הרבה דברים, זאת אומרת, את השדסים, אולי רמזה לה, מה, לא רק את העניין של ליבום, אלא כל מה שיגיד לך, תעשי, תעשי זה לשון רבים יותר. רמזה לה שכל מה שיגיד לה, אפילו דברים שנראה לה לא מתאימים לעניין שלה, תעשי. ותאמר אליה, כל אשר תאמרי אליי עשר. ראית מה שכתוב פה? תסתכל טוב. אליי. אין אליי. למה? להסכים לדבר כזה זה כאילו היא לא קיימת. הסכמה לדבר כזה זה ביטול מוחלט של כל האנוכיות שלה. לכן זה לא יכול להיות כתוב. זה היה, אבל הפסוק אומר אי אפשר לקרוא לזה אליי. אני לא אליי, אין. מי שמסכים להקרבה כזאת, פירוש הדבר התבטאות מוחלטת. לכן אין כאן את הכתיב, רק קרי. ותרד הגורן וטס ככל אשר ציווה תחבותה. ירדה לגורן וטס ככל אשר ציווה תחבותה. אומרים חז"ל שדבר יפה כתוב פה. היא עשתה בדיוק
לא בדיוק כמו שעשתה, אבל זה נקרא בדיוק שעשתה. ורשי כך, היא אמרה לה, ברחת וסרסם סגנותייך עליי. ואחר כך בירד את הגורן, היא לא עשתה כן, אלא אמרה, אם אני ארד כשאני מקושטת, הפוגע בי ורואה אותי, אומר שאני פרוצה, לתפיכך ירדה ותחילה בגורן. ואחר כך קשתה את עצמה, כאשר ציווה את החמותה, אז איך זה מתאים שטס כאוכל חמותה? צריכים להיות חכם, לפעמים אדם אומר לך משהו, ואתה צריך להבין איך לעשות את זה יותר טוב, זה לא נקרא שהפרת את דבריו, אתה לא צריך... היא עשתה מה שאמרה לחמותה בדיוק, למה? חמותה רצתה לעשות את הכי טוב. ואם היא הבינה שחמותה לא צודקת במקרה הזה, היא תעשה את זה יותר טוב, מותר לה לעשות את זה. זה חשוב מאוד לומר לאדם. גם כשאומרים לך ואתה מבטל את דעתך, זה פה כתוב דבר גדול. היא ביטלה את דעתה לחלוטין לחמותה, ואף על פי כן שמרה על השכל שלה, על ההיגיון שלה. זה מה שכתוב פה. היא חשבה רגע, מה באמת רצה חמותי? זה נפלא מה שכתוב פה. יש אנשים שמבטאים את דעתם לרבי שלהם, לגמרי, ולא חושבים יותר. לכאורה הם עושים העבודה הכי טובה, הם בתלות מוחלטת לדעת הרב, פה כתוב לא. אם אדם רוצה שאפשר לשפר את מה שהרב אמר לו, מותר לו לשפר, ולא רק שמותר לו לשפר, אלא צריך לשפר. ופה כתוב יסוד גדול בעיניי. אני מבין שכאן זה יסוד חשוב מאוד, מה שכרגע דיברנו על זה. שאדם, למרות שהוא מבטל את עצמו אל רבותיו, הוא צריך להישאר עם הראש על הכתפיים. ולחשוב מה באמת היה הרב רוצה שאני אעשה. אתה יודע שהרב לא התנגד על זה, אלא אדרבה, אני עושה יותר, משפר את הדברים, ומילא כדאי... כדאי לי לשנות. מה היא עשתה יותר טוב מאשר? היא הודעה לה שם, כי אם הייתה עושה בבית, אז בדרך זה היה לא צנוע, ללכת מקושטת באמצע הערב. אנשים יחשדו בה. לקחה את הבגדי עבודה, הייתה לבושה בגדי עבודה, ובגורן החליפה את הבגדים. אני חושב שכתוב פה יסוד גדול. גם כשאתה מבטל דעתך אל רבותיך, אתה צריך להישאר עם הראש פתוח. למה? אני לימדתי פעם באיזו ישיבה של תיכוניסטים. הם היו צדיקים גדולים, הם ביטלו את עצמם לגמרי לראש הישיבה. אז היה מישהו שאמר שכשהם באים לעיר, הם משאירים את השכל שלהם בתחנת הדלק בכניסה ובאים, לא חושב יותר. רק מה שהרב אומר, כאילו, לפעמים דברים שיהיה צריך לחשוב, אולי הרב יתקווה, אפשר לשפר את מה שהרב, אין. הרב אמר ככה, היה להם קודש קודשים, כאילו, ככה. אני חושב שפה כתוב יסוד גדול. היסוד הזה צריך ללמוד אותו היטב. אם אני צודק, אז כתוב פה יסוד חשוב. אחרת אני לא מבין את הסיפור כאן. הסיפור בא לומר, למרות שהיא מבטלת את עצמה לנעמי לחלוטין, היא לא עושה בדיוק כמו שנעמי אומרת. היא משפרת את הדברים, היא נשארה עם הדעה העצמית שלה, לחשוב ולהתבודד. היא החליפה בגדים איפה, רגע. היא החליפה את זה בגורן, ולא בבית. למה זה יותר צנוע? בגלל שבבית, אם יוצאת מקושטת, אז אנשים רואים אותה בדרך, זה ללכת לגורן מקושטת, זה סימן לא טוב. אפשר להחליף בגדים בצניעות בגורן, זה מקום. זה מקום של חושך, שם אף אחד לא נמצא. זה שטח פתוח, נכון, אבל מצד שני אף אחד לא נמצא שם בלילה. כל הפועלים הלכו. אף אחד לא נשאר שם, רק בועז נשאר לשמור מהגנבים.